ברוסיה, בדומן לאנטיאל לבינות, לא? בטון אישו בשתו. אם להבין עמוש כשתי הנוש, אם להבין עמוש, שסבור מוזון משהו פשטו, איפה מטלון להבין עמוש? את הסתפית את האבוניה, προστατεύτε τα παιδιά σας για να μην πάτε στην κόλαση. Ζει Κύριος ο Θεός, το δυνάμιο και θα ζει ο Υιός. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδος.